איתכם על הפרק נתנאל הרוש, ואתם מאזינים לעוד פרק בפודקאסט של טסט-IL מבית ITCB, העמותה לקידום מקצוע בדיקות בישראל. טוב, אז הרבה זמן לא היה לנו פרק שהוא פרי סטייל. מה הכוונה בפרי סטייל? לא הכנו שאלות, לא הכנו שום דבר. לקחנו בן אדם, רשמנו אותו על כיסא, שפטפט איתנו. טוב, אז בעצם אני שמח לארח בפרק שלנו היום את יהודית שרעבי. יהודית, מה שלומך? בסדר, מצוין, ברוך השם. טוב. טוב לשמוע. אז ככה טיפה ניתן איזשהו טיזר קטן שככה יכאב למי שרוצה שיכאב לו. יהודית מדברת איתנו לא מישראל. איפה את נמצאת כרגע? אני באיחוד האמירויות, האמירות שנקראת ראס אל חיימה. וואו, מעניין. את שהות קבועה שם או שזה איזשהו נופש כזה קצר? אני כבר יותר משנה כאן, שנה וחצי, שנתיים, כן. וואו. טוב, אז כנראה נגיע לזה. תספרי טיפה על עצמך. אני יהודית, נמצאת כבר 14 שנה בתחום של בדיקות תוכנה. עבדתי בכמה חברות. אה, החברה האחרונה שעבדתי בה הייתה בתחום הקריפטו, חברת דיסנטרלאב. החברה שעבדתי בה שנתיים, ניהלתי צוות של בין 6 ל8 אנשים, צוות גלובלי. החברה הקודמת הייתה חברה בתחום המדיקל, סטארט-אפ קטן בשם Healthy.io. עבדתי שם כ4 שנים. זה היה מאוד מעניין. בעצם זה להיכנס לתחום של בדיקות תוכנה במדיקל, זה משלב בתוכו הרבה רגולציה והרבה תהליכים שונים שלא קיימים בעצם בחברות תוכנה פרופר. שם התחלתי בתור QA lead, ובעצם החברה עבדה ב-Testing Without Testers. זו מתודולוגיה שלא הכרתי עד אותו יום. התחלתי לעבוד שם, ואחרי 9-10 חודשים החברה גדלה כל כך שזה היה כבר פחות אפשרי ופחות רלוונטי. ואז בעצם הקמתי שם צוות בדיקות ראשון של 2 אנשים. והיה לי היסטוריה מאוד ארוכה של בדיקות ידניות באמדוקס, שבטח כולם מכירים. אז כן, כולם מצלם קצת לשמוע. אנחנו. כן. מה זה אומר טסטינג without testers? בעצם אנחנו מדברים פה אולי טיפה על shift left יכול להיות? בעולמות שכבר יש יותר אוטומציה והמפתחים כבר כותבים אפילו את הבדיקות? זה לא בהכרח אוטומציה, בחברה שם זה לא היה אוטומציה, זה היה פשוט שהמפתחים בודקים את הפיצ'רים בעצמם, כותבים את הקוד, בודקים את הפיצ'ר. החברה הייתה מאוד קטנה כשנכנסתי, הם היו 47 אנשים, שזה גם כולל, זה כולל הכל, זאת אומרת ה-R&D היה סופר קטן, 17 איש כזה, כולל המנהל שלהם. וזה הכיל כבר אז 2 מוצרים, זאת אומרת זה 17 אנשים שמתחלקים צוותים מולטי-דיסציפלינריים של back-end, front-end, DevOps, והרבה מאוד מפתחי Data Science, הרבה מאוד. זו הייתה חברה קטנה, וכל אחד בעצם, כל מפתח היה בודק את הפיצ'רים שהוא עשה, כשהחברה טיפה יותר גדלה, כי באמת תוך 4 שנים החברה עשתה סקייל של מ-50 איש ל-200 איש. אז כשהחברה באמת יותר גדלה, בעצם המפתחים הצליחו לעשות גם פר טסטינג, זאת אומרת כל אחד היה בודק את הקוד של חברו, ככה שלא אתה כותב את הפיצ'ר וגם בודק את אותו הפיצ'ר שכתבת, שזה קצת סוג של מפספס את העניין בקטע של בדיקות, כי כמה טוב אתה יכול לבדוק משהו שאתה בעצם כתבת בעצמך. זה היה בדיקות ידניות. ואיפה בעצם את נכנסת לתמונה? בעצם בגלל שהחברה היא חברה עם רגולציה של FDA וארגוני בריאות, הם עבדו באירופה וגם בארצות הברית. אני הייתי צריכה בעצם לעשות את מה שנקרא הוויש הסופי על האפליקציה, על הבדיקות שלהם. אני הייתי צריכה לחתום על הבדיקות. אז בעצם הם היו בודקים את הפיצ'רים בעצמם, המפתחים, ואחר כך הייתי מקבלת את הגרסה הסופית אחרי שהם כבר עשו כמה תיקונים, ככה ועושה סוג של sanity flow, לראות שבאמת דברים לא יתפספסו, וכמובן הייתי חייבת גם להוציא מסמכי בדיקות,
מאוד מסודרים, היה ממש תהליך שלם של מסמוך בחברה הזאת, הכל רגולציה היה בכל... מאוד מדויק. כן, ממש היה המון דיטלס, וכל פיצ'רון קטנטון היה צריך להוציא עוד מסמך, ולשנות SRSים, ולשנות המון דברים, כאילו באמת המון המון עבודה על דברים אפילו הכי קטנים שיש. ממה שלי יצא להכיר, וככה באמת גם תוך כדי עבודה ולראות אנשים בצוות ולדבר עם אנשים אחרים, חברים מהתעשייה, כולם שונאים את זה. כל העניין של המסמכים, תן לי לבדוק, להריץ מה שצריך, תשחרר אותי. נכון, איך את מרגיש, איך את חווה את זה דווקא ממקום של אין לך אופציה אחרת, זה ממש רגולציה שהחוק מכתיב לך. זאת אומרת, זה לא משהו שהחברה עשתה כחלק מאיזושהי תרבות ארגונית כזו או אחרת, זה משהו שהוא מכורח הנסיבות, שחייב. כן, בדיוק, זה חייב. קודם כל זה היה מתיש לנו, קצת? זה היה, בהתחלה כשאתה רק לומד את זה ומנסה להכיר את הדברים, זה לא מתאים, זה מעניין, כי לא הכרתי את זה קודם. זה לא היה דברים כאלה בכלל באמדוקס. אתה יודע, בשנים האחרונות, לפחות מתי שאני הייתי כבר באמדוקס, כבר עבדו עם ג'ירה, וכל הסטוריז היו בתוך הג'ירה, אז לא היה להוציא SCP, להוציא SCD, כל הדבר הזה כבר לא היה קיים. אז באמת בהתחלה זה היה חדש, ולשמחתי הגעתי לתשתית מאוד מסודרת של זה. זאת אומרת, החברה קודם כל השתמשה ביועץ, שהוא נתן להם טמפלטים לכל המסמכים הללו. זאת אומרת, זה לא היה עכשיו להתחיל להכין את המסמכים מאפס, המסמכים היו קיימים, אתה פשוט היית עובד, בעצם היה שיטת עבודה מאוד מסודרת. עבדנו ממש עם הגוגל דרייב, יש לו פיצ'ר כזה שבעצם אתה יכול לגבות בו כמו בגיט-האב, או בכל סורס קונטרול אחר. אתה בעצם מגבה ואתה יוצר איתו גרסאות, והוא יודע גם לסנכרן בין גרסאות שונות של אנשים. אתה יכול לכתוב קומנטס, ואז אנשים רואים את הקומנטס ומתקנים, וממש מסודר ויפה. אז כשאני נכנסתי עבדנו על זה עם ה-VPRND, היה תהליך מאוד מסודר. זה לא היה כיף, אחרי שנתיים כבר הרגשתי שוואו, לגמרי מיציתי את העניין הזה, אבל חלק מהעניין היה שאני הייתי אחראית על האיכות. וכשהיו מגיעים אודיטורים לחברה, אני הייתי מייצגת את כל ה-R&D באודיט. זאת אומרת, אני הייתי אמורה לדעת את כל המסמכים האלה, ישר והפוך ובאלכסון, כי האודיטור יכול ליפול על איזה פרט ולשאול, אוקיי, למה כאן הגרסה היא כזאתי ומה הפיצ'ר הזה? בוא תסבירי. והייתי עושה את זה כמה שנים. זאת אומרת, מעבר זה נשמע קצת שאתה עושה איזשהו סניטי כזה ועושה במרכאות ויש על האפליקציה או על המוצר עצמו, זה נשמע כאילו אתה לא באמת בדיטיילס, אבל לפי מה שאת מספרת, היית צריכה להיות end zone בצורה שיותר מכולם, למרות האופי של החברה, שהרוב הבדיקות, זאת אומרת במרכאות העבודה השחורה, המפתחים עושים. כן, אבל זה הגיע לנקודה שבה המפתחים אמרו, תקשיב, אני עושה יותר בדיקות ממה שאני כותב קוד, זה כבר לא הגיוני. ואז זה באמת אשכרה כמו TDD רק בידני, איזה קטע. כן. זה מעניין, לא שומעים את זה הרבה אגב, זה גם, זה נפוץ מאוד בחברות שהן סטארט-אפ שהן יחסית די קטנות, שאתה יודע, מבחינת משאבים, אין משאבים לבוא ולשלם על QA, כמו שאומרים, אז בדרך כלל המפתח גם עושה את הבדיקות של עצמו, אבל כשאתם כבר מגיעים לסקייל שהוא יותר גבוה, זה לא מרגיש שזה טיפה איפשהו מתפספס, זאת אומרת, אני כן יכול להבין אם יש הרבה בדיקות אוטומציה, ויש ממש תשתית לזה, שאת רוב הבדיקות באופן כללי, גם בדיקות הרגרסיה, אז יש לך באמת איזושהי תשתית שתומכת בזה, זאת אומרת שאת רוב העבודה השחורה כבר סוג של מאחוריך, אבל כאן כאילו מה שאת מספרת זה בוא נגיד אוקיי, אני לוקח את זה שנייה, מפרק את זה. אני כרגע מפתח בצוות אצלכם, ואני מפתח פיצ'ר חדש. מי עושה את הבדיקת רגרסיה? הרי אין לך איזושהי תשתית אוטומציה. אז מה האחריות של המפתח? כאילו, הוא אחראי על אזור יחסית רחב, או על רק מה שהוא עושה באותו רגע? או, אז טוב ששאלת את זה. לשאלה הזאת בדיוק, דווקא הרגולציה עוזרת לנו, אוקיי? אוקיי. מה שהם אומרים זה, אוקיי, נגעת בפיצ'ר A,
סבבה, נבדוק את פיצ'ר A, וגם נבדוק את הנגיעה שלו באזורים הקרובים אליו, שזה B ו-C. אבל זה לא אומר שעכשיו אתה חייב לבדוק את כל האפליקציה שלך מאיפה. אז בעצם החברה בהתחלה, המפתחים היו עובדים עם אקסל. היה להם אקסל, היה באקסל פלואים, שהם היו מריצים כל פעם, אז end-to-end flow תמיד היה רע. וגם flow שנגע בעצם בפיצ'ר המרכזי, אז הם היו ממש בוחרים מה הם רוצים להריץ, כמו שאתה בוחר בכלים שיש לך בתחום הבדיקות. הרי אף פעם אתה לא מריץ באמת את כל הבדיקות, ויש גם זמן מוגבל. חוץ מזה נכון. שהמוצר היה אפליקציית מובייל, מה שהקשה עוד יותר את התהליך זה שאתה רוצה להוציא פיצ'ר זה לא מיידי, זה לא כמו שאתה עושה אוקיי דיפלוי, זה למעלה. לא, זה מגיע לחנות, זה צריך לעבור review. לפעמים גוגל ואפל מחליטים עושים מה לך איזשהו שהבאת ריג'קט על שם לא שטות טוב. כזאת, כן. כן, ואז נכון. מחכה שבוע, אז עד שזה איזה מגיע מעצבן זה. ליוזרים, מאוד. אז איזה בגלל זה מעצבן זה. ניסו באמת כאילו לעשות את הבדיקות המינימליות, ובאמת להתמקד בדברים המרכזיים, ולא עכשיו להתחיל לעשות רגרסיות שיקחו שבוע, כי הם לוקחים בחשבון שיש לנו עוד זמן עד שזה יעלה, ועד שהם יאשרו את זה, אז עדיף לדחוף גרסה שיש בה את השינויים המרכזיים, ואז לדחוף באג פיקס קטן, כי אז הם יאשרו את הבאג פיקס הקטן יותר מהר. בעצם זה דורש מהמפתחים לקחת ממש ownership על חלקים שלמים באפליקציה, זאת אומרת בצורה שהיא מלאה, מאפס כאילו עד 100. זה מאוד נוח כשהחברה שלך היא קטנה, אז היא מאוד משפחתית. זאת אומרת, כל המפתחים מכירים את כולם, ויום אחד פתאום ה-VP אומר, תקשיבו, זה פיצ'ר משמעותי וגדול, עושים מסיבת בדיקות. כולם מתרכזים במטבח, במבואה של המקום, ונותנים לכולם מכשירים, וכולם מתחילים לעשות בדיקות ולנסות לשבור את האפליקציה כביכול. כדי למצוא באגים, והיינו עושים את זה, היינו עושים את זה הרבה פעמים, כולל המנהלים וה-VP ואנשים שבכלל עובדים במעבדה, זו הייתה חברה שהיה בה מעבדה ממש פיזית, היינו עוסקים בבדיקות שתן בין היתר, אז גם לפעמים היינו יורדים למעבדה לעזור להם לעשות בדיקות על האפליקציה עם ממש תמיסות, עם כפפות, עם הכל. איזה מגניב. רגע, בעצם המוצר הוא היה מוצר embedded? אמ, מה אתה מתכוון כשאתה אומר אמבדד? זה היה בעצם, היה לך ערכה פיזית, משתמשים בזה האמת בארץ, בקופות חולים כללית ומכבי, זה white label, בעצם היית מקבל ערכה, היה בה סטיק לבדיקת שתן, והיה לך אפליקציה על המובייל שהייתה בעצם, אחרי שהיית מבצע את הבדיקה בהתאם להוראות שהאפליקציה הייתה מנחה אותך, היית בעצם סורק את זה היה color board, לוח צבע, שעליו נמצא הסטיק של השתן, והיית סורק את זה עם האפליקציה, והיית מקבל אישור מיידי מהאפליקציה שהסריקה טובה, כמו שיש לך בהרבה אפליקציות היום, שסורקות תעודות זהות למשל, ואז אתה מקבל נכון. פידבק מיידי בעצם, ואז בעצם בזמן הזה, כמובן הבדיקה עוברת פרוססינג בשרת, ואז התשובות שלך מתקבלות לפי סוג הלקוח, כי לקוחות שונים היו דרישות שונות, למשל, לפעמים אתה היית מקבל מיידית את התוצאות לתוך הנייד שלך, היית רואה ממש את התוצאות, ולפעמים זה היה נשלח לרופא, ואז הרופא היה מפענח. זה תלוי בלקוח, מה הוא הגדיר, מה הוא רוצה שיקרה. אז כן, זה היה המוצר, אז לפעמים היה צריך לרדת למעבדה ולעזור להם לעשות בדיקות עם בואנה, זה חומרים נשמע נדיפים. מוצר שחוסך הרבה כאב ראש. במקום זה עכשיו מוצר לקחת את מדהים, הבדיקה, באמת מוצר ללכת מדהים. הביתה, אם לפעמים אתה צריך ללכת הביתה ואז עוד פעם לחזור. אז בדיוק, ה-use case הכי גדול שלנו, שהיה כאילו באמת וואו, זה באמת היה use case לדלקות בשתן. זאת אומרת, בבריטניה, באנגליה, היה ממש בתוך בתי מרקחת של בוץ, ערכות שלנו, שהלקוחה היא בעבודה, היא סובלת מכאבים, היא יורדת, היא קונה את הערכה, והיא ממש יכולה לקבל אנטיביוטיקה בבית מרקחת מתחת למקום העבודה שלה. בלי לחכות לרופא, בלי לחכות לתוצאות של בדיקות מעבדה, כי הרי זה מיידי. אז זה היה ממש וואו. קיבלנו הרבה פידבקים חיובים על זה. מתי זה יגיע לשאר קופות החולים? זה רק מכבי, נכון? אה, כשאני הייתי שם זה היה מכבי וכללית, איזה מעניין. אה, אף פעם, אני אבל אישית לא יצא לי באמת להתקל בזה.
אבל לדעתי, מעניין. כמו שאמרתי, ללקוחות שונים ה-use cases שונים, אז אם אני כן, זוכרת כנראה. נכון, כללית היו נותנים את זה רק לנשים בהיריון, שבאמת היו צריכות לעבור בדיקות שתן כל שליש, אז היו נותנים להם את הערכות האלה, לא היו נותנים את זה לכלל הלקוחות, היית הולך לעשות בדיקה רגילה במעבדה. הבנתי. כללית היה להם use cases אחרים, אז כאילו כל לקוח בחר מתי הוא רוצה להשתמש בזה. צור מעניין, באמת. כן. גם קשה לבדיקה, אני מניח. בואי טיפה אה, נדבר על עולם קשה הקריפטו לאוטומציה. איך? קשה גם האמת לאוטומציה, שזה היה נכון. קשה לאוטומציה, כי היית צריך לצלם תמונה בריל טיים, וחלק זה מהעניין קטע, היה, אבל אוקיי, כי תצלם אפשר לעשות את מוק ה... של התמונות, כי לוקחת כל מיני סאמפלים של תמונות ועליהם אבל להריץ. זה כבר אתה עושה כשאתה עושה את הדאטה סיינס שלך, כי יש לך סטים של כל מיני סוגים של תמונות. זה לא מדמה לך יוזר אמיתי שמצלם עקום עם המצלמה, או נמצא בתוך נכון. חדר שירותים חשוך וכולי. כן. טוב, אז בואי טיפה נעבור ככה מי בעצם אמדוקס קורפורייט, איזשהו תאגיד יחסית גדול בישראל, לקריפטו. אני מניח שהקריפטו חברת סטארט-אפ, נכון? כמו כן, כל רוב חברת חברות סטארט-אפ הקריפטו. קטנה. כן. אז בעצם עברת מאמדוקס לסטארט-אפ, זאת אומרת מקורפורייט לסטארט-אפ או הפוך? מקורפורט לסטארט-אפ. בהתחלה עבדתי במדיקל. הקריפטו היה האחרון, זאת אומרת, בשנים האחרונות. ואיך זה לעבור לסטארט-אפ קורפורייט? מעניין, כאילו, הייתי המון שנים באמדוקס, הייתי 8 שנים, שנתיים כסטודנטית, ונולדו לי 2 ילדים שם, אז לעבור לסטארט-אפ זה היה כזה מרענן, כי באמת זה מאוד שונה, זאת אומרת, זה יותר משפחתי כזה וקטן, יש לך, בעצם אתה כזה, כולם מכירים את כולם, זה מאוד אחרת, ואתה גם משפיע מאוד, במיוחד שזה מדיקל, אתה משפיע מאוד על החיים של אנשים פה. אז זה לא רק להשפיע על לקוחות, זה גם להשפיע על חיים של אנשים. אז זה היה, וואו, מדהים. יתרונות, חסרונות ממה שחווית בין סטארט-אפ לקורפורייט? כאילו מה כן היית אה, לוקחת מפה ומה כן היית לוקחת מפה? וואו, שאלה טובה. בקורפורייט, אני לא יודעת אם זה ככה בכל הקורפורייטים, אבל ספציפית באמדוקס היה המון המון שינויים ארגוניים כל הזמן, זה היה יוצא שכל 3-4 חודשים אני עוברת למנהל אחר, וואלה. אז כן, אז זה היה מאוד דינמי. מצד שני, יצא לי לעשות דברים מאוד מגוונים כשהייתי שם, כי בעצם כל פעם אתה עובר למוצר אחר, למנהל אחר, למחלקה אחרת, אז מבחינת הגיוון. מבחינת הסדר, התהליכים, הכל היה מאוד מובנה, מאוד ברור. תהליכים, אתה יודע, שנבנו שנים, אז יש כבר מישהו שעשה את זה בשבילך, כן. כן, יש מישהו שהגדיר לך ואתה יודע בדיוק מה אתה עושה, זה מעולה, מעולה, מעולה לאנשים שמתחילים, לאנשים שאין להם מושג, משרה ראשונה, אוקיי, אומרים לך, אתה צריך לעבוד בצורה הזאת המסוימת, ואתה יודע שמישהו בדק את התהליך הזה לפניך, והתהליך הזה עובד. אז זה מאוד מקל על מתחילים בעצם. ועל כל הדבר הזה של ה-knowledge transfer, מאוד מובנה, מאוד, אתה מתעד המון דברים שלפעמים לא עושים את זה בכלל בסטארט-אפים, כי אני חוויתי 2 סטארט-אפים, ואני יכולה להגיד לך שהחלק של התיעוד זה החלק הקשה. לשכנע אנשים שצריכים לכתוב דברים, קשה, מאוד. כן, כמו שאמרנו מקודם, כאילו, שחרר אותי, תן לעשות את העבודה תכלס, ויש לזה יתרון וחיסרון, כמו שאמרת. לתעד כל דבר זה תמיד טוב לאנשים שבאים אחריך, ולעצמך אם אתה עכשיו נשאר הרבה שנים בחברה, אתה מן הסתם לא Mhm. תזכור הכל, אז זה תמיד טוב שיש לך איזשהו מקור ללכת אליו. ובסטארט-אפים זה יותר לרוץ מהר, כאילו ה-time to market, להגיע לרגע עצמו, הוא לפעמים הרבה יותר חשוב מהתהליך. שוב, תלוי איך אתה מכוון את הסטארט-אפ שלך גם. כן, כמובן, יש שוני רב בין סטארט-אפים אפילו באותו גודל, וגם תלוי באיזה מוצר, כל מוצר זה עולם משלו. אז באמת בסטארט-אפים יש את החיסרון הזה שהרבה פעמים אתה חייב לקפוץ למים, אין ברירה. אתה בא, לא הכל מאורגן, לא הכל ברור, לא הכל מסודר, ולפעמים אתה אומר, למה? למה שהם לא ישתמשו בכלי לניהול בדיקות? למה הם משתמשים באקסל? כל כך לא, כל כך לא חדשני, כל כך לא מקשה. כך 2010. כן, אה?
אז אני האמת גם יצא לי לחוות את זה, אה, גם פעמיים בשתי מקומות עבודה, ותמיד אני גם שאלתי, כאילו, למה לא? למה לא? זה עד להגיע להטמיע את הכלי בעצמך באיזשהו מקום, אז כן, ולתת עשיתי את את זה פעמיים. כל פעם, בכל סטארט-אפ הטמעתי לפחות שני כלים, כי לא יכולתי באמת לעבוד ככה. זה כן, בעיניי, כשאתה באמת מכוון לטווח הרחוק, ואתה מבין את החשיבות של זה עבורך, זה כן, זה רק עוזר, בשביל זה גם נועדו כלים, נטו כדי לעזור. שוב, אקסל זה גם, הוא יכול להיות אחלה כלי, אבל תלוי בהתאם למוצר שאתה עובד. אם זה מוצר שיחסית גדול, מסועף, באמת יחסית מוצר מורכב, שמאוד קשה לנהל את הגרסאות שלו באקסל, אוקיי? שזה אגב אחד החסרונות של אקסל זה הניהול גרסאות, ניהול גרסאות, ניהול והמודולריות ריצות, עצמה. כן, מודולריות עצמה של להזיז את הטסטים ממקום למקום, איזה ריצה אני מכליל, מה הטסט פלן שלי בהחלט, כל הזמן, חד בהחלט. משמעית. מה תראה, שקצת עניין אותי, בחברה קטנה זה יותר עובד להשתמש באקסל, אבל ככל שהמוצר שלך עושה סקייל וכמות האנשים עושים סקייל, זה נהיה בלתי אפשרי. נהיה ממש קשה לנהל את זה באקסל. קטסטרופה. אז יהודית, בוא נדבר טיפה על קריפטו. סבבה, בוא נדבר, האמת מה אתה רוצה לדעת? שלא יצא, האמת שלא יצא לי להיתקל עדיין בבן אדם, בין אם זה עמית שלי או מישהו שאני מכיר מהתעשייה שבודק מוצר קריפטו. אני שמח טיפה שתספרי קצת למי ששומע. זה לא כן, נפוץ בטח, אגב, למה זה לא? לא נפוץ. כן, זה לא בישראל, נפוץ כי גם אין הרבה חברות קריפטו באופן כללי שגם מעסיקות בודקי תוכנה. איך הגעת לזה? אמ, איך הגעתי לזה? האמת חיפשתי משרת רימוט, רימוט מלא, כי רציתי לעבור לאמירויות. אז מצאתי את גוגל מגיע החברה לזה, הזאת אל תדאג. באיזה, מצאתי את החברה הזאת באיזה בורד כזה של משרות רימוט, וככה הגעתי אליהם. בפוקס, היה לי קצת ומה, רקע, היה לי קצת רקע בקריפטו. כן? נאמר את האמת, כן, היה לי. כאילו היית סוחרת בקריפטו יחסית, לא, האמת שהבן זוג שלי התעסק בזה הרבה שנים, והוא חשף אותי לזה, ואני לא יכולה להגיד שידעתי המון כשנכנסתי לחברה הזאת, וגם זה עולם, אם אני אשווה את זה לבורסה, אז לצורך העניין, אם אתה מתמחה לא יודעת, במניות, ומחר אני אומרת לך, תקשיב, תתחיל למכור ETFים, אתה תגיד לי, אני לא יודע כלום על ETFים. זה פחות או יותר אותו דבר. זה שאתה יודע משהו אחד בקריפטו, זה לא אומר שאתה יודע דבר אחר בקריפטו, זה כאילו כל אחד זה עולם מאוד ספציפי, עם מונחים מאוד ספציפיים, עם שיטות עבודה, והטכנולוגיה מאוד מאוד משפיעה על זה. זאת אומרת, הטכנולוגיה שבה החברה משתמשת בקריפטו היא שונה בין חברה לחברה, וזה מה שעושה הרבה הבדל. יש טכנולוגיות שונות כן. בקריפטו. וכמה את עד היום נמצאת בקריפטו, או שהיה לך כמה שנים יפות כאלה עבדתי שם כשנתיים, אני חושבת. היום אני לא עובדת, אני בחופשת לידה שמתמשכת בינתיים. הקטנה שלי נולדה פה באמירויות. אה, אבל אני כן תורמת לכל מיני פרויקטי קריפטו, ועושה מזה כמה גרושים, לא משהו רציני. אה, יש, כמו שאני לא יודעת כמה אנשים יודעים, אבל יש הרבה בעצם פרויקטי קריפטו שהם רוצים בטה טסטרס, והם מחלקים טוקנים שבעצם אתה יכול לקבל ולמכור אותם, שהם נזילים מ-day one, אז ממש אפשר למכור אותם תמורת דולרים לצורך העניין. אז זה העולם הזה של ה-open source וכולי, שגם קיים בקריפטו. אבל בעצם הגעתי לחברה בלי לדעת הרבה בדומיין שבו הם מתעסקים, הם מתעסקים בפרוטוקולים שמבוססים ERC, BRC, שזה כל הפרוטוקולים האלה של איתריום. אז לצורך העניין, אם אני באה עם ידע בביטקוין, אני יודעת הרבה על ביטקוין, נהדר, לא עוזר כלום כשאתה נכנס לאיתריום, זה דברים שונים לחלוטין. כמו שוק תרבות, אה? כן, זה קטע. כאילו, זה לדעת רקע כללי, זה כן עוזר, אני לא אומרת שלא, המושגים הבסיסיים כן, אבל איך לעבוד עם זה, זה צורת עבודה אחרת, אז כאילו, זה לא כל כך עוזר לדעת את זה. ומה החלק שלך היה שם כבודקת? נכנסתי לשם כדירקטורית, אז ניהלתי צוות של, אז כשנכנסתי היו 8 אנשים, אחד בישראל,
וכל השאר בפיליפינים. אז זה היה פעם ראשונה שניהלתי פיליפינים. היה חוויה מעניינת. אז בעצם הגעתי לשם והבנתי שהיה להם איזשהו כלי לניהול בדיקות, שרק אחת מתוך כל הבודקים השתמשו בו. כל השאר היו פשוט בודקים פרי סטייל. מה אשכרה. לא רק בודקים פרי סטייל, לא היה שום מסמכי דיזיין, והדבר היחיד שעושים ובעצם זה פותחים באגים? זהו? גם הבאגים לא היו בכלי לניהול באגים. הבאגים היו בתוך הכלי לניהול משימות. זאת אומרת, זה נפתח כמשימה. אה, אה, מה שהיה שם זה פשוט הגעתי, ואתה מכיר את זה שאתה נכנס לחברה ואתה אומר, אלוהים ישמור, נהיה לך שערות לבנות? אז ככה. מה זה השיט שואו הזה? זה כן. פשט שרוולים? אני אתן כמה דוגמאות. הוספנו כפתור בתוך, זה היה אפליקציית ווב. הוספת כפתור באפליקציה, יש לנו שלוש סביבות, סביבת dev, סביבת staging וסביבת production. אחלה, הוספנו כפתור, נבדוק אותו בדב, הטסטר, לא המפתח. נבדוק אותו בדב, נבדוק אותו בסטייג'ינג, ונבדוק אותו גם בפרודקשן. אבל זה רק כפתור. למה צריך לבדוק אותו 3 פעמים? והסביבות שונות, ובכל סביבה אתה מוצא באגים אחרים שלא קשורים אחד לשני בעלים. שקשורים לסביבה עצמה בעצם. ומה המסקנה? אם זה קשור לסביבה, זה לא בהכרח באג, זה תלוי. המסקנה, מה שאני ראיתי זה שכמויות הבאגים רק נערמות ונערמות, והם לא נסגרים. והמפתחים כאילו, הם לא יודעים איך להתמודד עם זה. כי יש אבל לי הרי פה מה עכשיו הקונספט של 50 סטייג'ינג? באגים, ואני צריך לסיים את הפיצ'ר מתישהו. וואי, 50 באגים על פיצ'ר. זוכר, היה לי משהו דומה כזה, וואי, זה הסיוט. אבל הבעיה הייתה הרי בתהליך, לא היה בעיה בזה שהבודק פתח באגים. הבעיה הייתה בתהליך. התהליכים היו צריכים לעבור זה שינוי. ברור, מן הסתם, גם למה לבדוק, כאילו הקונספט של סטייג'ינג זה שהסביבה הזאת תהיה כמה שיותר קרובה במרכאות לפרודקשן, בין אם זה כל הדאטה שיש לך או בין אם זה הפרמטרים אפילו של הסביבה ועל איזה מכונה יושבת, והסוג משתמשים שאתה משתמש וכולי, וכאילו גם לבוא וכאילו לבדוק את זה בדב, מה, לא נשמע הגיוני קצת. לא, זה לא היה הגיוני, זה understatement. חוץ מזה שפעם ראשונה נתקלתי בבדיקות פרודקשן עם כסף אמיתי. אגב, זה משהו שתדעי, יש הרבה חברות, לפחות איפה שאני עבדתי, אנחנו היינו מבצעים את זה, כסף אמיתי. זה כאילו מן הסתם היה כסף של הלקוח, באישור הלקוח, כאילו הלקוח היה מודע לזה, בין אם זה סתם דוגמה, אני יצא לי לעבוד על חברה של תיירות, אוקיי? מהמם. שכאילו חברה ישראלית שדרכה אתה כאילו רוכש טיולים מאורגנים, כאילו אתה בא כתייר מאיזושהי מדינה לישראל, ובעצם אתה עושה כזה טיול מאורגן עם נסיעות והכל, אז אני הייתי עושה את הבדיקות בבדיקות בזירת סטייג'ינג בפיתוח, ואז כשהיינו מגיעים לפרודקשן, ואם זה היה איזשהו שינוי ב-API של הסליקה, או משהו שקשור לקורנסי אצלנו, אז הייתי מבקש מהלקוח לעשות כאילו, אתה יודע, את הבדיקה הכי מינימלית שקשורה לסליקה, הייתי סולק ממש את האמצעי תשלום שלו, באישור שלו, והוא כמובן כאילו אחרי זה היה מבטל הכל, כן? בעניין של האופרציה אצלו, אבל מהמם, לפעמים זה כן. קורה, אז, כי אתה אז, לא תמיד אז יכול אמרת לפעמים לדעת נכון, מה מחכה בדיקה לך. מאוד ספציפית. אמרת נכון, בדיקה מאוד ספציפית. פה אני מדברת איתך על סייקל שלם של בדיקות, פרודקשן בכסף אמיתי. וואלה. סייקל שלם, זהה לזה שעשית בסטייג'ינג. לא משהו דוגמית כזאת לראות לדוגמית הגענו אחרי כשנה, אחרי שהתהליכים השתנו, אבל לפני כן זה היה סייקל שלם, זה לא כל כך היה הגיוני לעשות. אבל פשוט בגלל שהתהליכים מול הסטייג'ינג, מול הדב, לא היו מספיק חזקים, לא היו מספיק טובים, לא עבדו בצורה נכונה, אז כן, כל כל אחד פעם היה עובד הגענו פרי סטייל. לסיטואציה שבה היה גם באגים בפרודקשן שנאלצנו פשוט לבדוק כדי למצוא אותם. אגב, כשאנחנו הרי מדובר בסופו של דבר בכסף, גם אם זה עכשיו קריפטו, בסופו של דבר מישהו בא ושם את הכסף שלו כדי נכון, לרכוש את הקריפטו. נכון. ובאג שקשור לטרנזקציה, זה מקפיץ את כל החברה באוויר, או שיש
כאילו, יצא לך לקבל באגים שיחה כזאת שקשורים ב-10-11 בלילה בגלל זה? קודם כל לחברה היה גם ספורט. זאת אומרת, אני ניהלתי גם את צוות הבודקים שלי, הם היו גם support engineers בכובע נוסף. אז וואו. היה באגים שהגיעו מלקוחות, שנאלצנו לעזור ולפתור להם, אבל היה מעט מאוד באגים שקשורים לטרנזקציות, או שהלך לאיבוד הכסף, זה היה משהו יחסית מאוד נדיר. גם בין היתר, שחברות קריפטו, וזה מאוד מקובל בתעשייה הזאת, עוברים אודיטים. משלמים לחברת כסף שתעשה אודיט לחוזים של הקריפטו, כדי באמת לראות שאין איזה פרצות הבטחה משמעותיות, שהכסף שלך יכול ללכת לאיבוד או להיגנב וכו'. אגב, תסבירי למי שלא יודע, כולל אני פה, מה זה אודיטינג בעולמות הקריפטו? אודיט זה סוג של מבדק של חברה חיצונית, שהיא באה, אתה נותן לה את הקוד של החוזים. חוזים זה בעצם החלק האלגוריתמי של הקריפטו, שבעצם עושה את כל החישובים של, אוקיי, כמה כסף אתה מושך, כמה כסף אתה מקבל, וכולי, כל החישובים האלה. האלגוריתם הזה, תחשוב שזה החוזה שלך. ובעצם יש חברה חיצונית, שזה העבודה שלה, לבוא ולבדוק את הקוד הזה, ולראות שאין שם זליגות הבטחה, שזה אומר כסף שהולך לאיבוד, כסף שיכול להיגנב, כסף שהחישוב שלו אינו נכון, כל הדבר הזה. מעניין. בואי טיפה נדבר על צוות גלובלי. בסופו של דבר עבדת בחברה שרוב המודל העסקי שלה נוהל בעזרת אאוטסורסינג. החל מהבדיקות לצוותי פיתוח, אפילו להשתמש בחברות צד שלישי, מתמיכות בדברים ספציפיים. איך זה לנהל צוות גלובלי? זה, כשמדברים על ניהול צוות גלובלי, אז מדברים בעצם על ניהול של תרבויות שונות, אוקיי? אפילו תרבות עבודה שונה. כי למשל, יצא לי לעבוד הרבה עם חבר'ה מהודו כשעבדתי באמדוק, אבל אי אפשר להגיד שהם מאוד דומים לפיליפינים שעובדים מרחוק. תרבות עבודה שונה. אז בחברה שלנו היו, הבודקים היו מפיליפינים, אבל היו הרבה מפתחים סרבים, מסרביה. היה לנו משרד בסרביה עם 10 אנשים. אז גם איתם עבדנו בעצם. מה אני אגיד לך? אין על הישראלים. זו התשובה כן? הקצרה. התרבות עבודה שלנו לא דומה לשום תרבות עבודה של אף אחד אחר. אנחנו מאוד מסורים לעבודה מצד אחד, אבל אנחנו גם לפעמים שוכחים את עצמנו ועובדים לפעמים קצת יותר מדי. לא מרגישה את זה כאילו ביחס לתרבויות אחרות? כן, זה נכון. אבל שוב, כאילו, קשה מאוד, אתה יודע, להגדיר את הדברים, כי אנחנו לא באמת מכירים את התרבות, אנחנו מכירים את האנשים שאיתם עבדנו, איך הם התנהלו. אבל אני לא יכולה להגיד לך האם זה בגלל התרבות עבודה שלהם היא כזאת, או שפשוט האנשים שנתקלתי בהם הם כאלה. שוב, זה גם עובדים שקיבלתי אותם בירושה. זאת אומרת, לא אני בחרתי אותם. יכול להיות שאם אני הייתי בוחרת, אז הייתי בוחרת אנשים אחרים. אין לדעת. אבל אני יכולה להגיד לך שמתוך 8 אנשים שעבדו איתנו, שחררנו הביתה 3 מתוכם. כי או שהם היו כבר עייפים, או שתרבות העבודה שלהם הייתה לא מוצלחת. חלק גם שוחררו כתוצאה מזה שהאנגלית שלהם, היה מאוד קשה להבין אותם. ולא ברמה של מבטא. מבטא, לא, אין לי באמת בעיה עם להבין מבטאים שונים, כי יצא לי לעבוד עם הרבה אנשים מחו"ל במהלך שהותי באמדוק, אבל זה היה העניין של, הם לא יודעים לנסח משפט, הם לא יודעים להסביר מה הם עשו. אני שואלת אותו, מה עשית ואיך טיפלת בבאג הזה, מה עשית איתו הלאה, אי אפשר להבין את הבן אדם. אז תקשורת זה... נאלצנו להיפרד. מסכים איתך. ואיך היית מסכמת לנהל צוות גלובלי במשפט? כאילו משהו כחוויה, מה, בוא נגיד, אני אגיד זה בצורה כזאת, מה הדבר הכי חשוב שהיית לוקחת משם? שקיפות ותקשורת. כמו שאמרת, תקשורת, כי אתה לא רואה אותם פנים מול פנים. מה נכון. הדבר היחיד שנותר לך כדי לייצר אצלם אינגייג'מנט, לייצר אצלם רצון לעבוד ורצון לגרום לחברה להצליח, זה לדבר איתם. ולתת להם את התחושה שאכפת לך מהם. כשאני הגעתי לא היה להם מנהל, הם לא נוהלו אף פעם. ואני יכולה להגיד לך שיש לישראלים איזשהו דידיקיישן, גם אם אין להם מנהל. ולאנשים שנמצאים מחוץ לחברה שלך, אין להם את הדדיקיישן הזה. אם אין להם מנהל שיושב ובודק אותם, הם עובדים פחות טוב.
זה משהו שראינו לאורך זמן. זאת אומרת, כשאני הגעתי, פתאום הרמה שלהם עלתה. זה כי יש מוסר מישהו עבודה שאי אפשר ששואל את להסביר גם. השאלות. טוב, אז וזה הזמן לשמוע מנותני החסות שלנו. אין לכם עדיין תעודת הסמכה CTFL של ISTQB? זה הזמן. כנסו לאתר של ITCB, העמותה לקידום מקצוע הבדיקות בישראל, בכתובת www.itcb.org.il וירשמו עוד היום לבחינה. יאללה, אז בואו נסכם את זה. גם כבודקת וגם כמנהלת, עצה אחת או שתיים שהיית רוצה לתת גם לבודקים וגם למנהלים ששומעים אותנו כרגע? בטח. אז קודם כל, לבודקים, תבקשו מהמנהלים שלכם אה, מטרות איך להתקדם. לא רק להישאב לתוך היום-יום, לתוך המשימה הזאת והדבר הזה שצריך לעשות, אלא גם להסתכל קדימה, איך אני יכול להיות יותר טוב בעוד חצי שנה, בעוד שנה. ותתפלאו, כנראה שתוכלו להשתפר. ולמנהלים שביניהם? למנהלים, וואו, תראו את העובדים שלכם, תראו שאכפת לכם. אתם תראו שהם יעשו את האקסטרה מייל בשביל לשפר את המוצר, בשביל לעזור למוצר, ותראו שאתם קשובים, שאכפת לכם ממה שהם אומרים. גם ממה שהם אומרים זה לגמרי שטויות. גם אם אתם עובדים משוגעים. קורה, אפשר להגיד את זה ככה. לפעמים העובדים לא רואים את התמונה המלאה, אין מה לעשות, זה חלק מהיותם נכון. עובדים. שאלה הכי מועדפת עליי בכל פודקאסט, קצת אוף טופיק, משהו שהיית רוצה להעביר למאזינים שלנו, לא בהכרח קשור לקריירה, למקצוע שלך, כל דבר מהחיים אפילו האישיים שלך? תעשו מה שטוב לכם, מה שמקדם אתכם, מה שמשמח אתכם. אם זה לעבור למדינה אחרת, אז לכו על זה, אל תחששו. יופי, עכשיו אני אגע בזה. דובאי, איך הגעת לשם? כאילו, קודם כל למה? זה הכי מסקרן, למה לעשות את במרכאות הגירה הזאת, לעשות רילוקיישן כמו שאומרים, אה, ואיך זה שם? למה לעשות את הרילוקיישן? היה הרבה סיבות. דובאי מאוד בטוחה, יש בה איכות חיים. לא חושבת שיש מדינה שקרובה לישראל שבה הילדים שלי יכלו לקבל כל כך הרבה בבית ספר, וגם יש לי ילד אחד שהוא עם בעיית קשב וריכוז, ומאוד מאוד פרח פה, לעומת איך שהיה לו בישראל. רצינו להתנסות קצת בחוויה חדשה, וזה אפשר לנו, ואנחנו מאוד שמחים על המעבר. בעצם מכרתם את הכל ועברתם, או שהשארתם את מה שיש לכם בישראל ואמרתם אנחנו עושים ניסוי זמני כזה, או ש-all in אה, פשוט? בישראל גרנו בשכירות, אז בגדול לא היה לנו הרבה על מה לוותר, פשוט מסרנו, מכרנו, השארנו הכל שם ויצאנו לדרך. איזה קטע. בסדר, קצת מקנא. כן, באמת גרנו שנה בדובאי, ואחר כך עברנו לראס אל חנה, ויש לנו תוכניות ליעד הבא כבר, כמו שאומרים. אתם כאילו בערך כל שנה כזה עוברים? יצא ככה, כן? לא, אנחנו לא מתכננים יותר מדי קדימה, מצד אחד. מצד שני, לגרום לכל המעבר לקרות, זה היה משהו שהתבשל בשנה בערך. לא, אנחנו לא כזה, ואיך מבחינת לא הילדים? ספונטנים עדיין עד כדי כך. ואיך מבחינת הילדים? שאת מעבירה אותם בין מסגרות? הרי בוא נגיד את עוברת, מניח שזה מרחק לא קטן בתוך דובאי, נכון? כן, בתוך זה האיחוד מרחק לא האמירויות. קטן. הם היו שנה פלוס בבית ספר, למדו שם הכל באנגלית, אז האנגלית שלהם עכשיו מעולה, זה יתרון גדול שיש להם כרגע. ועכשיו אנחנו קצת מתנסים בחינוך ביתי, האמת, כי אנחנו מרגישים שזה סוג של תחנת מעבר כרגע פה בראס אל חנה, אנחנו לא בטוחים אם אנחנו הולכים להישאר פה עוד, או לעבור למקום אחר. אז בינתיים הילדים ככה לומדים בבית, הרבה עם מחשבים ומסכים, כל מיני אפליקציות שמלמדות אותם. עכשיו אנחנו חזק בכאן אקדמי, לומדים קורסים. יהודית,
תודה שהתארחת אצלנו, לי אישית היה מאוד כיף, ובאמת סופר מעניין. תודה לך. למדתי פה כמה דברים ושמעתי על דברים שכאילו בדרך כלל לא שומעים עליהם, וזה מיוחד וכיף לשמוע. באמת תודה בהחלט. שהתארחת בפודקאסט שלנו, ותודה לכם שהאזנתם לעוד פרק בפודקאסט טסטייל מבית ITCB. שלנו אחלה של שבוע.